נכונו ללצים שפטים. מה זה אומר? ליצן מגיע לו הרבה שפטים, צרות. למה? הרי הקדוש ברוך הוא לא אוהב להניש. למה הליצן חייב כן לחטוף מכות? אומר המסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו, זכותו יגן לנו על כל ישראל, כי הליצן הרי הוא כמחזיק בידו מגן משוח בשמן. יש לו ביד טריס, מגן, נכון? מכירים פעם, היו חיים מגינים במלחמה, יש לו ידית, הוא מחזיק מגן שורה עליו חץ, הוא עושה ככה. לא רק שזה מגן, זה משוח בשמן, שכל חץ מחליק. אומר המסילת ישרים, דל לך הליצן הזה, לא יועילו לו כל התוכחות. רבנים, שיעורים, אנשים בר מינן מתים, חולים, הוא יהיה בשיעור הכי הכי סוחף והכי מזעזע, שכולם קמו שם הרניים, הוא קם וצוחק. אחד כזה, אומר הרמח"ל, זה כמו אחד שמחזיק מגן משוח בשמן. כל החיצים של התורה מחליקים. מה עושים לאיש כזה? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, מי ששומע, שומע. אני למדתי בבית ספר, המורה אמרה, מי שלא שומע דרך האוזניים, ישמע דרך הרגליים. היו ילדים שהפריעו בכיתה, אתה לא שומע דרך האוזניים, נכון? תעמוד בפינה. עכשיו אתה עומד כל השיעור בפינה, זה כואב לך הרגליים, ואתה עם הפרצוף לקיר. הייתה מורה קצת יותר אכזרית, ואמרה, לא, אתה לא עומד בפינה ככה, אתה עומד עם ידיים למעלה. אתה יכול להוריד את הידיים? יא! היום תגיד לו, להוריד את הידיים, הוריד אותם עליה היום. אתה יכול להגיד לו, היום מורה יכולה לדבר עם ילד, תעמוד בפינה, אמא שלך תעמוד בפינה, תעמוד בפינה. היום יש כזה דבר? מורה הייתה אומרת, מילה הייתה עומד דום. המורה לא יכול יותר.